מרובוט שף שמכין המבורגרים מודפסים. אנחנו הנטפליקס של המזון. דרך קפה טבעי ומשקאות מופחתי סוכר ששומרים על הטעם המקורי. ועד לעצות שיש שאומרים שהן כלי ייצור החלבון היעיל ביותר בטבע. הם מגדלים בתנאים שנקראים אינדור. אני עושה עוד הרצתיים מדי. ההייטק הישראלי מציין את שבוע הפודטק כאן בארץ, ובשלל אירועים שונים הסטארט-אפים מציגים את מרכולתם המתורבתת, המודפסת או המהונדסת. בכנס שביקרנו בו בהיכל התרבות בתל אביב, בין שלל הדוכנים, ההמבורגרים של חברת סייבורית היו הדבר החם ביותר. בתוך החלק העליון של המכונה יש לנו שלוש מחסניות, אחת, שתיים, שלוש. כל אחת מהן מכילה רמות חלבון או רמות שומן שונות. סוגרים ולוחצים כאן על הכפתור שזה כבר מוכן. כרגע יש פה קציצה בהכנה. את צלילי הפילרמונית מחליפים קולות הלעיסה של מה שמודפס ברובוט שף של החברה. נגיע למסך ומתחיל תהליך הזמנה. פה אתה יכול לבחור מבחינת הטעם, זה בטעם ביף. פה בוחרים את רמת החלבון, זה גדלים, לחל גדול, ביג טיים, סנד אורדר. ועוד מעט אנחנו נראה את השם שלך מופיע פה על הצג. הכל פה מהצומח, טבעוני לחלוטין. זה לא מרגיש כמו בשר אמיתי, אבל זה לא רחוק. תבון. חברת הפודטק הזו, כמו בכל סיפור טוב, קמה מתוך חוויה אישית לא פשוטה. ולפני 8 שנים עברתי אפיזודה רפואית שגרמה לי לאמץ דיאטה מאוד מאוד נוקשת. לא יכלתי לאכול שומן, סוכר, מלח, פחממות. כמעט נשארתי עם כלום ברשימה של מה שאני יכולה לאכול. ובדמיון שלי חלמתי על עולם שבו יש לי איזושהי מכונה שאני יכולה ללחוץ על כמה כפתורים. והמכונה הזאת היא מייצרת לי אוכל לפי מה שאני צריכה באותה רגע נתון, מבלי להתפשר על טעם רגיל. לאחרונה התרחבה סייבורית מעבודה עם רשתות מזון גם לחברות הייטק וקמפוסים אקדמיים בארצות הברית, אבל זה לא הכל. בלונג טרם ויז'ן, החלום הגדול שלי להביא את המכונה הזאת בסופו של יום אלינו הביתה, כמו נספרסו של קפה, שאנחנו נוכל לעשות מוצרים שונים מגוונים לכל חברי המשפחה שלנו. תעשיית הפודטק הישראלית היא אחת הנחשבות בעולם, ולא בכדי. הפודטק הישראלי נחשב היום השני בחוזקו בעולם, אחרי הסיליקון ואלי כמובן, ומודדים חוזק בכמות ההשקעות שגויסו לכאן, וגם באימפקט. הפודטק הישראלי מתמחה בשני דברים שהם מאוד בעלי השפעה. אחד, זה במזון בריא יותר, healthy eating, ודבר שני, במזון מקיים יותר. כל הנושא של תחליפי חלבון. בערב כבר קפצנו לארוחה שבה פתחו לנו שולחן. היי תמי. אהלן. שנאכל משהו? יאללה. כל הדברים הירוקים שאתם רואים פה במנות עשויים מאצות. ספירולינה זה מיקרו עצה. הם יודעים לגדל ספירולינה בתנאים מדברים בצורה יעילה. וזה אחד הגידולים הכי יעילים, כי אתה לא צריך שום מצע גידול. אתה שם מינרלים, שמש, זה עושה פוטוסינתזה, ואנחנו מקבלים ערך חלבוני גבוה. הם יודעים לקבל את זה בלי צבע, עם צבע, מרקמים, הכל. אני שם את כדור הפירה אורן הזה. יאללה, טעים, טעים, טעים. כן? ואחרי האוכל גם צריך משהו לשתות. אם תלך לסופר, אתה תראה עדיין הרבה מאוד מדבקות אדומות. הרי זה ברור שכולם רוצים להוריד את הסוכר, אבל אם המחיר של הורדת הסוכר הוא פשרה בטעם, אז הצרכנים יבטאו. אנחנו יכולים להגיע ל-80% הפחתה בסוכר, וכדאי להגיד שהכל פה טבעי. תחשוב לרגע על משקאות קלים. בדרך כלל במשקאות קלים יש 10 גרם סוכר. תחשוב שעכשיו אתה יכול לקבל אותם עם 2 גרם סוכר. זה הבדל מאוד מאוד משמעותי. באירוע של חממת הפודטק פרש סטארט שיושבת בקריית שמונה, פגשנו את תמר, חוקרת ממכון ויצמן שחיפשה תרופה לשיקום שריר הלב, ובמקום זאת מצא דרך לגדל בשר במעבדה, במהירות, שלא הכרנו עד היום. בעצם כשאתה אוכל סטייק, רוב הרקמה שאתה אוכל הוא שריר. כרגע בעולם שבשר מתורבת, כל התהליך להגיע לשריר, זה תהליך מאוד מאוד איטי ומאוד מאוד יקר. אם הם מתחילים ב-100% טעים, רק 10% מהטעים האלה בסופו של דבר הופכים להיות שריר.
אנחנו מצאנו דרך להפוך את ה-10% האלה ל-95%. בתעשיית הפודטק ממשיכים בכל יום לנסות לשפר את המוצרים שלהם. תעשיית המזון היום מתמודדת עם אתגרים מאוד גדולים. אנחנו על אותם משאבים של קרקע ומים צריכים להכיל הרבה יותר אנשים, וגם יש לנו משבר אקלים שהולך ומעמיק. אז החקלאות, אם תעשה fast forward 15 שנים מהיום, היא לא תראה אותו דבר. כל הפתרונות האלה מביאים לנו אופציות עתידיות, איך נוכל להמשיך להכיל את האנשים במאכלים בריאים וטובים. הטעם, המחיר והאיכות יצטרכו להיות קרובים מספיק למקור כדי שהצרכן יבחר בחלופות, אבל כמו שתמי אומרת, כל זה מתכנס למבט של פחות משלושה עשורים קדימה. אז, מזהירים המומחים, נגיע למשבר מזון עולמי, וכדאי שכבר עכשיו נערך בהתאם.